אז קודם כל, לקוח מרוצה, גם בסלולר, וכל הכבוד. תודה רבה. גם בסופר לקוח מרוצה. השאלה שלי, אני גר בתל אביב. אני עושה קניות בראש העין, כי אני עובד בראש העין, ברמי לוי ראש העין. מתי מגיעים לתל אביב? האמת שמאוד רציתי להגיע לתל אביב. הזכרתי מקום. מה לעשות, אנחנו, הממסד והביוקרטיה במדינת ישראל היא לא קלה. שנה וחצי, שנתיים, לקח לי עד שאני להגיע למצב שאני החלטתי שאני לא יכול לפתוח חנות כרגע איפה שרציתי להזכיר. זה לא פשוט לפתוח בתוך תל אביב, כי אין מקומות קודם כל. דבר שני, זה לא קל, כי אני חושב שדווקא, לדעתי, אין להם עניין בתוך מרכז תל אביב שיפתחו, בוא נראה, אני, ככה אני חושב בכל אופן, אם לעיריית תל אביב אין להם עניין שיפתחו סניפים גדולים, כי סך כל הסניפים הגדולים בתוך תל אביב, נראה לי, הם חוששים שזה יעשה להם, יעבה להם לבעיה. מבחינת כל מה שקשור לניהול החנות והתנועה וכל הבלגן הזה שזה יכול להצליח. למרות שוויקטורי נכנסו? כן, ויקטורי נכנס, בוא נגיד, אני לא רוצה יותר מדי לדבר על המתחרים שלי, מי שלקוח שם, הוא יכול להגיד, רמי, אם נגענו כבר... זה לא אותו אסטרטגיה, בוא נגיד. אם נגענו כבר בבעיות בירוקרטיה, אתה יכול למנות לנו באופן כללי את החסמים והקשיים שיש לעסק, שהיה עסק קטן, שהוא בא להתחרות בעסקים גדולים. איזה חסמים הוא רואה לנגד עיניו? איזה קשיים? ואם יש איזה שהם אסטרטגיות שאתה השתמשת כדי להתמודד עמם? תראה, זה ש... בוא נגיד כזה דבר. אני התחלתי את העסק שלי בירושלים. קודם כל אני רציתי לספר איך התחלתי בכלל. בסניף אחד, נכון? אני, הנה, אתה יודע מה, אני אספר לכם בכלל איך התחלתי בעסק ואיך הגעתי לעסק בכלל. באחד מהחופשות שלי מהצבא, אמא שלי ביקשה ממני שאני אבוא לעזור לה לעשות הקניות בשוק מחנה יהודה. נסעתי איתה באוטובוס, הגענו לשוק, ואז היא אמרה לי בוא נרד לרחוב השקמה, כי ברחוב השקמה היו כל הסיטונאים של ירושלים. עוד לא השתחררתי מהצבא, הייתי 29 חודשים, משהו כזה. ירדתי איתה באמת לרחוב השקמה, ואז היא ניגשה לאחד הסיטונאים שם, ואז היא ביקשה שתי קופסאות רסק, והסיטונאי אמר לה, גברת, אנחנו לא מוכרים. ודיבר גם בצורה לא כל כך יפה, כנראה זה היה כבר מעבל לו לתכרה, שכל רגע היו באים לבודדים לבקש ממנו שתי קופסאות, קופסה, זה לא בגלל שהוא היה בן אדם לא טוב או לא נחמד, הוא כבר כנראה כבר הגיע למצב שהיה קשה לו, והוא דיבר לא כל כך יפה לאמא שלי, ואני, אתה יודע, באופן טבעי, כילד, לא הרגשתי בנוח שהם אומרים שהיא גברת, דרך אם מפה אנחנו לא מוכרים. ואז עלה לי רעיון שברחוב השקמה אני אפתח חנות במחיר סיטונאי לצרכן. לסבא שלי היה מחסן בגודל של 40 מטר, שהוא ירש אותו לאבא שלי, ואבא שלי היה מזכיר את זה לאחד הסיטונאים. אני זוכר שיצאתי מאותו סיטונאי, ניגשתי לאחד הסיטונאים שם ואמרתי לו, תשמע, אני עוד שלושה חודשים משתחרר מהצבא, או חודשיים, אני לא זוכר. אמרתי לו, אני מבקש שתפנה לנו את המקום, ותדעו, אנחנו הזכרנו את המקום הזה בגרושים אמנם, אבל עשינו את זה בלי חוזה, וזה היה במילה. ובאתי אליו, כי לאבא שהיה לו אותו סיכום, שברגע שהוא אומר לו לעזוב, הוא קם ועוזב, ובאמת הוא פינה את המחסן, המחסן, כל הרצפה הייתה מלאה חלודה, לא היה מנורות, לא היה שום דבר. אני זוכר שבאתי ביום הראשון, שתפתי את הרצפה, הבאתי חומצה, כי הכל היה חלודה, בניתי מדפים, הרכבתי פלורוסנטים, והתחלתי לקנות סחורה מהסיטונאים שמסביב. ומחרתי בשלושה חודשים במחיר שזה עלה לי, כי הבטחתי שאני מוכר במחיר סיטונאי. אחרי שלושה חודשים יצרתי לקוחות ומחזור והתחלתי לקנות מאיפה שהם מוכרים, ואז התחלתי להרוויח את הפער. בינתיים באתי גם לאותם סיטונאים ואמרתי להם, כל אלה שמעבים לכם תרחה, ואתם אומרים להם לא, לא, שלחו אותם אליי. ומה קרה בינתיים? שבא אותו לקוח, אני גם נתתי לו מחיר סיטונאי באמת, אמיתי, וגם נתתי לו איכות ושירות וחיוך, ונוצר ביקוש, וברגע שנוצר ביקוש, אותו חנות שבגודל של 40 מטר היה כבר קטן, ואז חיפשתי חנות יותר גדולה, וממול במדריכה המקבילה אליי, היה איזה סיטונאי שהוא רצה לעבור למחסן יותר גדול, זה היה חנות בגודל של 80 מטר, ואז עברתי לאותו חנות, ומשם, ברגע שאתה מייצר ביקוש לעסק שלך, ויש ביקוש לעסק, אתה גדל בלי להרגיש אפילו. ככה התחלתי את העסק, והיום... אגב, זו יצא לממשלת ישראל? לדעתי כל, לא רק ממשלת ישראל, כל עסק וכל סטודנט שיושב פה שחושב ללכת לעשות עסק,
הוא קודם כל הוא צריך לחשוב איך הוא מיטיב עם הצרכן שלו, וברגע שהוא יטיב עם הצרכן שלו, הוא ייצר ביקוש, וברגע שהוא ייצר ביקוש, הוא יגדל אפילו בלי להרגיש. אם זה מסעדה טובה, שברגע שהיא נותנת מחיר טוב, נותנת איכות ושירות, היא מייצרת ביקוש, ואז זה נהיה קטן. אז באופן אוטומטי, בלי שום תוכנית עסקית, אותו בעל מסעדה אומר, וואלה, נהיה קטן, מחפש מקום אחר, וככה הוא גדל, ואחרי זה הוא נותן זיכיונות. כל זה בתנאי שאתה כל הזמן חושב איך להטיב עם הצרכן שלך, וגם ממשלת ישראל כל הזמן צריכה לחשוב על התושבים, איך להטיב איתם, איך לעשות להם טוב, וברגע שהם יעשו להם טוב, בוא נגיד בבחירות הבאות, אותו בן אדם שהולך להיבחר, יבחרו בחזרה. יפה מאוד.